מזמור לדוד, השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיעם. יום ליום יביען אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. אין אומר ואין דברים, בלי נשמע קולם. בכל הארץ יצא קבם, ובקצה תבל מיליהם, לשמש שם אוהל בהם. והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור ירוץ אורח. מקצה השמיים מוצאו, ונתקופתו על חצותם, ואין נסתר מחמתו. תורת אדוני תמימה משיבת נפש, עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי. פיקודי אדוני ישרים, משמחי לב, מצוות אדוני ברא, מאירת עיניים. יראת אדוני טהורה נאמרת לנגד, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים. גם נבלך נזהר בהם, שומרם עקב רב, שכיעות מיבין, מן נסתרות נגני. גם מזדים חזוק נבדך, על ימשלו בי אז איתם וניקיתי מפשע רב. יהיו רצון עברי פי, והגיון ליבי לפניך, אדוני, צורי וחוי. יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, אדוני, צורי וחוי.